ככה נראית הטלה שמתחילה פקיעה. הנחשים, יש להם מין, זה לא בדיוק שן, זה מין חתיכת אור קשיח כזה בקצה האף, שבסוף, אחרי נשל ראשון זה נעלם, הם פשוט חותכים את הקליפה של הביצה הרכה, ואז הם נשארים עדיין לספוג את כל החומרים המזינים לקראת היציאה לטבע או לחיים, כמו שאומרים. וזהו, ככה זה נראה. איזה יופי. יום שני, עדיין האבקועים בתוך הביצה, הם כבר יותר פעילים, כמו שאתם רואים, הם זזים בפנים, מוציאים את הראש, מריחים. לא אמרתי אתמול, אבל זה היה, הפקיעה החלה אחרי 60 יום. 60 יום מההטלה. זה בדרך כלל הממוצע. הנה, הופה, ראיתם? איך הוא מוציא את הראש? בוקר טוב חמוד. מדהים. יום שלישי, כמו שאתם רואים, כבר יצאו החוצה. שימו לב לאלבינו הזה עם הפרדוקס. אתם רואים את הסימני צבע שיש לו? כתמי צבע שלא אמורים להיות על הגוף כביכול ללא צבעים. זה למשל נורמל. ובביצה נשארו עוד כמה שהם צריכים לצאת במשך היום נראה לי מיצו. זאתי ביצה שממנה יצא כנראה האלבינו, הנורמל. אפשר פשוט להעיף אותה, היא לא צריכה להיות פה יותר. מדהים.